שלום וערב טוב. נמצא רוצח הכבשה באזור באר שבע, הוא הודה במעשיו אך התלונן לכתב שלנו שהגיע לראיין אותו. הנה סרטון להמחשה. רק רציתי לסיימר. ולבשורות משמחות עוד יותר, במיוחד את התלמידים, בני גורן נפטר, ולפני פטירתו השאיר צוואה שכתוב בה: אני מבקש מכל מורי המתמטיקה בארץ לשרוף את ספריי ולהפסיק לענות את התלמידים. כל התלמידים יצאו לחגוג ברחובות. יש, עומד, סוף סוף. שלומתי אתכם מתמטיקה. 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 ועכשיו לתחזית בחסות. תודה לך דאבס. אז כמו שבטח הרגשתם, החורף חם במיוחד. בצפון לא כולל אילת 100 מעלות. בבאר שבע לא כולל חרמון 150 מעלות. באנטארקטיקה 80 מעלות. ואצלנו באולפן סופת ברקים. תודה שצפיתם. היום החדשות. להתראות.